סיור לעילוי נפש יחזקאל בן שייג'ן ולעילוי נפש חינצ'ה בטבריה. אורות הקודש בית עמוד שין ממזי זה קורסה חדשה של מאמרים נשמת העולם. הכל נקרא החיות העולמית, וסדר א' 12 פרקים, החיות האלוקית העולמית כנגד שם בן י' ב', סדר ב' י' ג' עד למד ב' 20 פרקים, סדר ג' למד ג' עד מן ב' 10 פרקים. בסך הכל 12, בסך הכל 42 פרקים כנגד שם בן מן ב'. נשמת העולם מזהירה היא נשמת העולם. כשם של הפרט זה כותרת כללית נשמת העולם וכותרת הפרק שלנו. הכותרת הכללית החיות העולמית, לא סטטי, חי. והלא סטטי, החי הזה, נשמה. נשמת העולם. כשם של הפרט יש נשמה, לאומה, למין האנושי, כך להוויה יש נשמה. מזהירה היא נשמת העולם, היא מהירה. נשמת העולם היא בתוך העולם והיא יונקת ממה שיש מעל העולם. אתה לא יכול לומר שריבונו של עולם הוא נשמת העולם, אז אתה מזהה את העולם עם ריבונו של עולם. זה עבודה זרה. זה הגשמה באלוקות. שמש, ירח, כל העולם, נשמת העולם. ריבונו של עולם הוא נשמת העולם. אבל הוא מעל העולם. הוא לא רק נשמת העולם, הוא לפני העולם. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצא מן העולם. מי אתה סבר את הכל? אז אני בא אליי, שבו נקרא, תגבור את הכל. אז נשמת העולם היא מהירה בעולם.
מה נשמת העולם פועלת בעולם? היא מלאהוד, מלאהוד ויפאי, מלאחאי, יזה נשמות, אוצרות אורח קודש, מעייני גבורה, גדולה ותפארת. כל אלה הם גילויים של נשמת העולם. נשמת העולם כשלעצמה, שהיא מעל העולם ובתוך העולם, וזה בנפש החיים סובב כל הנמות וממלא כל הנמות ולא עזיק טרנסנדנטי ימלא. היא מתגלה בהוד, בחיים, בנשמות, מוצאות רוח הקודש, במעין גבורה, גדולה ותפארת. תיאורים, גילויים שונים. רוח הקודש, נבואה, זה בא מנשמת העולם. מעייני גבורה, גיבור, מורה נבוכים. מדרגה ראשונה של גבורה, של נבואה, זה גבורה. כמו משה רבנו, כמו השופטים, זה בא מנשמת העולם. גדולה, גדל חסד, ברוך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח ועוד. והתפארת זה מתן תורה, התפארת זה ההרמוניה השלמה. הגבורה מתגבר על כל המצבים. גדולה, חסד, התפשטות ותפארת. הגדולה והגבורה והתפארת, כל זה גילויים של נשמת העולם. אבל מה היא? היא נשמת העולם. זה כבר שאלה כבדה. מה היא בעצמה נשמת העולם? זה אחר כך. אבל בזה היא מזהירה גם באדם. מה זה נשמת האדם? קשה להגדיר. אבל היא מופיעה בשכל, ברגש, בגוף, והעובד. איננו מתנסים בגאון למרום נשמת העולם. אנחנו, גאון זה התרוממות למקור, לשורש, לנשמת העולמי. חושבים, רוגשים, מדמיינים, מתמוגגים, מתגעגעים, חי העולמים. לפעמים כתוב חי העולמים, חי העולמים. אשכנזים, ספרדים, חי, חי. זה חי העולמים. הרי למדנו על זה, חיות העולמית. אבל מאיפה באה חיות העולמית? שכל זה דיברנו 12 פרקים. מי חי העולמים? הנשמה. מה נעדר המחסה? זה ממלא את האדם. עונג. מתענג על השם. מסילת ישרים. מכיר. מתנסה לשמת העולם. אז הוא מתמלא עונג. מה נהדר המחזה, הלימוד הזה. בואו, התענגו. בואו, רבו נחת.
התאדנו באדנים. נשמת העולם היא ממלאה. כן. בפרטים זה הנני מתנשא. מה? בפרטים כתוב הנני מתנשא. הננו. הנני מתנשא. איפה כתוב אצלך? נכון. זה תמיד. זה הנני מתנשא. נכון. זאת אומרת, זה פסקה אישית. הוא מדבר על עצמו, אוטוביוגרפי, אבל בעריכה, ענווה, הננו. על המקור זה הנני. נכון. אומנם אורות הקודש זה נערך אחרי שהוא נפטר, אבל הוא הדריך את הנזיר. חיי עולמים, מה נהדר המחזה, בואו נתנדו בעדנים, תמו ראו כי טוב השם, למה תשקלו כסף ולא לחם, אתם מרוויחים כסף, עובדים קשה בעולם, אבל ולא לחם, אתם חשים, ריקנון, תסכול, דיכאון, והגיעכם ולא לסובה, זה לא ממלא את האדם. אין מילוי לנשמה פחות או יותר מהאלוהים, שם מנוחתה. שימו שמוע אליי, אומר ריבונו של עולם, לכלו טוב. ותתענג בנש, בדשן נפשך. אם כן, הנני, אבל זו קריאה לכולם. לכולם הם במדרגה כזו. כל אחד כפי מדרגתו. מתענג על נשמת העולמים. אבל גם האדם הפשוט קצת יכול להתענג כפי מדרגתו. להתנסה בגאון, בלימוד, בהכרה, עוד לא מדרגה מהנהדר, המחזה. ישנם, יש פה מרווח, זה ממקום אחר. ישנם, זה באותיות, לא באותיות פרנקריל, ממש זה פסקה אחר. ישנם דרכים שעל ידם נשמע הנשמה של היחיד ושל העולם מהירה היא באור גדול משתלמת בציוויונה. יש הרבה מצוות, הרבה מידות טובות, הרבה תפילות, עברי עבודת השם בשביל התגדלות היחיד. תיקון הפרט, לא תיקון הכלל, או של האומה, האומה, לא עמים אחרים, או העולם,
ולא עולמות אחרים. מהירה בתוך היחיד, בתוך העולם, באור גדול, ומשתלמת בעצמה בצביונה של עצמה. תיקון הפרט. ויש להם דרכים כאלה שעל ידם היא מתמזגת עם יתר הכוחות. לא מתייחדת, אלא מתמזגת עם יתר הכוחות. עם החיים בכלל, לשפרם על ידי מזוגה, ולהדנם ולהקנות להם מאושר הצילות שלה. זה אפשרי, זה אפשרי. מה, אבל זה אגואיסט? זה לא אגואיסט. זה תפקידו בתוך עצמו. בסוף זה גם הביא ברכה לכל העולם. אבל הוא ימצא. אני לומד בדרך שלי, מתפלל בדרך שלי, יש לי נתיבים משלי. אל תיכנס לי לעניינים, אני לא נכנס לחיים. עם ישראל, עם לבדד ישכון. יש דברים משותפים, גם לנו יש כוסות זכוכית ועיפרון. מה זה קשור נושא? נשמה. נשמת העולם. אז יש הנשמה של היחיד ונשמת העולם. נשמת היחיד עם עצמו, נשמת העולם עם עצמו. אבל מה יש מחוץ לעולם? עולמות אין מספר, אל תקרא עולמות על הספר, אלא עולמות אין מספר. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצירה נברא, על מה הוא מלך? על אין סוף עולמים אפשריים. אז היחיד מתכנס בתוך עצמו, ועולמנו מתכנס בתוך עצמו. עולמות רוחניים, עולמות אין ספור. כן. מה? לפעמים היא או הוא לא אומר כל כך שהוא מקבל, אלא שהוא נותן. אבל אתה צודק, הוא גם נותן, גם מקבל. אתה לומד לבד, אתה לומד עם חברות. זה טוב וזה טוב. פה הוא אומר שאתה נותן לאדנם ולהקנות להם מאושר הצילות שלהם. אבל הוא גם מקבל. אבל זה לא כתוב פה. יש אחד, אם רק הולכים בדרכים כאלה בסוף מתייבשים. אבל גם בדרך הראשונה ומסתגרים. צריך גם וגם. היא מתמזגת עם יתר כוחות. היחיד עם כוחות של יחידים, והעולם עם כוחות של עולמים. ועם החיים בכלל, כל הכוחות, כל העולמים, כל היחידים, כל ההוויה, עצם החיים. לשפרם על ידי מיזוגה מתמזג לאדנם ולקנות להם עושר האצילות שלה. יש פרק, אורות הקודש. התבודדות וחברתיות. אם אדם עילאי הוא כל הזמן חברתי, הוא מאבד את העילוי שלו,
ובסוף גם אחרים מפסידים מה שיכול להקריב. לכן אומר תלמיד חכם, צריך להיות כענק זה, צמיד, צמוד לצבא, שנראה ולא נראה. מוריד את הראש ולא נראה. תלמיד חכם הוא צריך להיות בתוך החברה ומחוץ לחברה. רוב הזמן מחוץ. בתוך עצמו. וגם פה, אדם הוא בונה את עצמו מעצמו על ידי עצמו. אבל גם עם אחרים. מה האחוזים, מה... הוא לא נכנס לשאלה הזאת כאן. זה בגלל שדיברנו על נשמת העולם. אז הרב מסביר לי מה שדיברתי קודם. ריבונו של עולם הוא לא נשמת העולם. ולעילה לעילה. וגם ההוויה היא לא רק נשמת העולם. יש עוד עולמות. מלבד העולם שלנו. עולמות שהיו ושהווים ושהיו. עולמות אין מספר עולמות אין מספר. אפשר להתחבר עם עולמות אחרים. איך? יש דרכים. עולם הזה, עולם הבא. מה, אז נלך, נמות בעולם הבא? לא. אנחנו בעולם הזה מחוברים לעולם הבא. איך? מלאכים, נשמות, יש חיבורים. ופרטיהם. אתה שואל מה עם העולמות האחרים? מה? האם יש לנו יחס לעולמות אחרים? כן, כן, יש לנו. הרי הוא אומר, צריך להתמזג עם יתר העולמות. אז יש עוד עולמות. אתה רוצה רשימה של העולמות. אמרתי, עולם הזה, עולם הבא. וגם עולם הבא יש מדרגות. כי תלמידי חכמים, אני מנוחה, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. שנאמר יכולים לחיי לחיי. כלומר, עולם הבא, יש עולם הבא אחריו, ואחריו, ואחריו, עד אינסוף. עולמות. עולמות של מלאכים. הרמב"ם מונה 10 מדרגות. עולמות שראינו קודם, של רוח הקודש, ושל מעייני גבורה, ועולמות של גדולה ושל תפארת. יש הרבה עולמות. אבל אין לנו קשר איתם. לא יכול להיות קשר. אני. הרב קוק, הוא יכול. ופרטיהם. של מה? של הדרכים האלה והאלה. בהבדלים הדקים בין אלה הגדרים. מתי אני מתחבר עם עצמי? מתי אני מתחבר עם אחרים? בצדדים המעורבים ששתי הכוחות משתמשים יחד. לפעמים אני מתחבר גם עם אחרים וגם עם עצמי. רבים הם להם אחרי. יש אין סוף חיבור. כמו בגוף האדם. מלא חיבורים. מלא עצבים. לא יודע כמה יש עצבים. מיליארדים של עצבים. נימים.
שמובילים את אדם אלפי קילומטרים, ואדם מקבל חמצן ומקבל מזון ומוביל אותו, הוא מקבל כל הגוף של האדם ומחשבות שמתרוצצות במוח ממקום למקום והולכות ונותנות פקודות שעוברות דרך וסינפסות בנירונים האדם והעולם. האדם הוא עולם קטן והעולם הוא אדם ענק עם אין סוף חיבורים. אם יפתר אחד מהם או יסתם אחד מהם, זרמים בין העולמות ובין הספירות ובין הפרצופים. מזכיר פה עולם האצילות, עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה, ולמעלה מהאצילות יש גם עולמות, מלא מאוד עולמות, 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 אין סוף עולמות עד ריבונו שלנו. ובין העולמות זה רץ, גם כדור הארץ זה ככה, מזג אוויר פה, גשם פה, רוח שכם. יש גם איזון ביולוגי, בעלי חיים, אוכלים צמחים, עושים פסולת, מצמח, בעלי חיים, אקו סיסטם. כל סיסטם זה שיטה שלמה, אקולוגי. כל האקולוגיה זה אקו סיסטם. עכשיו הרסת את האקו סיסטם, בגלל ההתחממות הגלובלית, אקוסיסטם. כל ההוויה, כל כדור הארץ. אז אתה חיממת יותר מדי, אז עכשיו זה משבש מזג האוויר, ויש הוריקנים והאוקיינוס מתחמם, ויש לך דגי קיץ בחורף, וזה בלגן. אז כל כדור הארץ זה ככה, וכל הגוף זה ככה, וכל ההוויה זה ככה. לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכנתי, ולשם יחוד יותקה בבבקה, שני יחודים, יש עוד הרבה הרבה יחודים בין החלקים של עולמנו. אז יש פרק שנקרא קשב היחודים בקר אחד, אפשר להקשיב את היחודים. אז לפעמים העולמות מתכנסים בתוך עצמם, ולפעמים מחוברים עם אחרים. זה האושר המופלא. אתה רואה את האושר הזה. איך אומר? מה נהדר המחזה, בואו יתענגו, בואו רבו נחה. אלף אלפים יש שם שונה. מיליונים של מלאכים. ובין המלאכים יש קשרים, כולם אוהבים, כולם קדושים, כולם פותחים בקדושה ובטהרה, וכולם נותנים רשות זה לזה. המלאך הזה מקבל מזה, מקבלין דן מן דן, זה מקבל זה מזה גם זה, הכל מלא קשרים בעולמים. כמו נשמת האדם, נשמת האדם זה לא איזה גוש קטן זוהר, כל הגוף של האדם, וכל המחשבות שמתרוצצות, וכל הרגשות, וכל הדמיונות, וכל התשוקות שבאדם, שעולם קטן, כאן נכון בעולם הגדול. הוא רואה. אנחנו לומדים, והוא רואה. נפש ההוויה. זה אותו נושא. יש נפש ההוויה, יש נשמת ההוויה. כשם שמדברים בחוכמת הנפש, כלומר בפסיכולוגיה, חוכמת הנפש, פסיכולוגיה, מילים נרדפות. פסיכו, נפש, לוגיה, חוכמה. מצד השירה והפיוט, שבהסתכלות פנימית במעמקיה, שתיים, ובמדע מצד הופעותיו החיים הגלויים,
כן, מדברים באצילות האלוקות בתור נפש הבאיה מצד הסתכלות השירה שבורך הקדוש ברוך הפנימי, ומצד המדע האלוקי בהופעות הסדרים, המעשים, החזיונות בכלים. השוואה בנפש הפרט ונפש ההוויה. נפש הפרט, אני חוקר בפסיכולוגיה, אני צריך לחקור את הנפש בשני אופן. מה זה הנפש? איך היא מופיעה? איך היא מופיעה זה מדע. יש לי מחקרים וסטטיסטיקה ותצפיות, מתנהג ככה, פועל ככה, מלא ידיעות וכרחים, או העובדת הסוציאלית והמטפלת, התינוקות, והיא נמצאת בתוך בית הספר, בתוך הגן, מסתכלת על הילד, יש לו בעיה כזאת, יש לו בעיה כזאת, בוחנת את ההתנהגות שלו. זה מדע. מדע מצד הופעותיה שלכם הגלויים. אבל האם אותה עובדת סוציאלית, אותה פסיכולוגית, היא מכירה את הנפש של הילד? אפשר לראות עם מיקרוסקופ? אי אפשר לראות. זה חומק, זה סודי, זה רזי. היא יכולה לדבר בשירה ופיוט, שזה דבר עליון ומעורפל. הילדה הזאת היא נשמה עדינה. איך את יודעת? ראית את הנשמה? לא, הנה היא מדברת יפה, היא מחייכת, ברוך השם. הילד הזה הוא נפש סובלת, איך את יודעת? הוא לא מסתדר, הוא כואב, והוא מספר לי, קשה לו אבא, קשה לו אמא, וזה. זה מדעי. עצמות הנפש, אני לא יכול להכיר. לא של הזולת, אפילו לא שלי. כל החומר של הזולת. אפילו הפסיכולוג הוא לא יכול להכיר. אבל את התופעות, ודאי הוא מכיר. יש לו מבחנים להתנהגות, מבחני התנהגות, דפים שלמים, הוא ממלא. הילד זה מתפקד, לא מתפקד, כן, לא, זה. או האדם הזה, המבוגר הזה, מלא, מלא. אז לא להרבב בין הנפש עצמה, שאי אפשר בכלים מדעיים, שיר ופיוט, ובין זה ההסתכלות הפנימית במעמקה. אז אבל אפשר להכיר, איזה שירה ופיוט, אפשר. אבל כמובן, אי אפשר עם זה כלים טיפוליים פסיכולוגיים. ובמדע מצד הופעותיה בחיים הגלויים. הילד הזה הוא מתנהג יפה, הוא מתעצבן. פעם היה מתעצבן, עכשיו הוא כבר לא מתעצבן. תודה רבה, כל הכבוד לך. הצלחת לטפל וזה. אותו דבר משל בעולמים. גם בפסקה הקודמת, נשמת היחיד לעולם. הארי ז"ל, הוא מדבר על נשמת העולמים וגילויי העולמים. בא הבעל שם טוב, אמר זה מופשט. אני אתן לך משל. האדם, האדם הוא בדוגמת העולמים, נפש העולמים ושירה ופיוט, הופעות העולמים, מדע, גם אדם, יש נפש. הוא כתב אבל שם טוב משל. משל, איך להכיר את העולמים על פי האדם. ענק שבענקים. באו תלמידי הבעל שם טוב ואמרו, המשל הוא טוב כשלעצמו,
להכיר את האדם. זה טוב להכיר את האדם. אתה יודע, למשל, לא צריך את הנמשל. המשל הוא טוב. עברתי על יד מסילת ישרים, שדה של עצלן. הוא עצלן מלא קוצים. הנמשל, הוא מתעצל בתורה וזה. הנמשל, אבל גם המשל הוא נכון. אם אתה חקרי ואתה לא עובד, יהיה לך קוצים. הוא טוב, המשל. באו את תלמידי בעל שם טוב. רק טיפלו במשל, לא בנמשל. מה זה מעניין אותם עוד עולמות עליונים? אבל זה לא חשוב. כן, אנחנו אנשים פשוטים. המשל. לא עסקו בנמשל. לכן, החסידות היא מלאה פסיכולוגיה אלוקית. של האדם. זה המשל של הבעל שם טוב. הגר"א אמר, לא, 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 לא. האריז"ל דיבר על עולמות. הוא לא דיבר על זה. מה, זה לא חשוב? זה חשוב מאוד, אבל לא על זה הוא דיבר. אבל שם טוב עשה משל. זה בסדר גמור. גם התלמידים שהתעסקו במשל, זה גם בסדר גמור. אבל לא עוסקים בעולמים. ספר התניא זה פסיכולוגיה אלוקית של הפרט. הוא לא הרבה מדבר על העולמים. אבל העולמים הם יותר חשובים מהפרט. איזה עולמים? איזה עולמים? שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, צבא, בחירות. עולמים. זה נקודה חריפה של המחלוקת של הבעל שם טוב, של הגר"א נגד לא הבעל שם, תלמידי הבעל שם טוב. איפה זה כתוב? כל זה? איגרת של הרב חלק. איפה האיגרת של הרב חלק? איתור הכהנים לפני שנולדת. צריך לחפש אותה. אולי אפשר לצאו באינטרנט. יש גם מחלוקות על פרטים. סכין השחיטה ותפילה אחרי הזמן. הפרט, הכלל. פרט, כלל ישראל. כלל העולם, כלל העולמים, כלל כללי כללי העולמים. אל תוריד את דברי האריז"ל למשל. הוא מדבר על העולמים. זה בסוגריים. כי מדובר פה משל נמשל. ודאי, יש נטייה של האדם להתעסק בפרט ולא בכלל. לכן אנשים לא לומדים ספרי הרב קוק, מעדיפים ללמוד ספרי תלמידי בעל שם טוב. שמדברים על הפרט. ודאי רבי נחמן מדבר על הפרט, על הפרט, על הפרט. הוא לא מדבר על נפש ההוויה כמו שיש פה. לא רק כלל ישראל, כלל ההוויה, כלל כללי העולמים. אז יש הם האשימים, הרב קוק הוא רק עוסק בכלל ולא בפרט. ככה אמרים לי אנשים. הוא כבודו קרא ספרי הרב קוק? לא. אז למה מדבר? אורות התשובה, הרבה הפרט. הפרט מתוך הכלל. התשובה העולמית, התשובה שלי. כך מדברים באצילות, האלוקות, בתור נפש ההוויה.
גם הפסקה הקודמת, האצילות, האצילות שלה, עולם האצילות, האצילות בריאה יצירה עשייה, בריאה יצירה עשייה הם גילויים של האצילות. אפשר לחקור, לדבר, אבל האצילות, עולם האצילות, למה הוא נקרא עולם האצילות? שני פירושים. פירוש ראשון, הוא נאצל מהשם. פירוש שני, הוא ראשון, למשל, הוא אצל אצילות, אצל השם. ויעצל מן הרוח, נאצל. מדברים באצילות, האלוקות, בתור נפש הוויה. מצד ההסתכלות השירית שברוח הקודש. אתה לא יכול לדבר עם מדע, לימודים, רק רוח הקודש. אין לך רוח הקודש, אין לך על מה לדבר. באור הפנימי, ומצד המדע האלוקי, דברים שמסבירים ומבררים בהופעות הסדרים, המעשים, והחזיונות, בכלים, אור פנימי וכלים, אורות וכלים. עולה תריה. בפרדס רימונים הרבה מדבר על אורות וכלים. האם הספירות הן אורות או הן כלים? נשמת הספירות הן אורות, גוף הספירות. ברוך אתה השם יוצר המאורות. אור? מה אור? ברוך אתה השם יוצר המאורות. עמוד ראש ממד, מאורות הם אורות שמופיעים בתוך הכלים. יש אורות, יש כלים, יש אורות בכלים. זה נקרא מאור. סוגריים שיעור קומה לרמק פרק ג'. וכאשר תאיר האור החדש של ציון ויגלה בכל מלואו גם בתוך העולמות והכלים, אז נזכה כולנו לאורו. גם המשיגים רק מצד העולמות ולא זכו לרוח הקודש, כי מכל מקום גם האור מצד הכלים יאיר באור בעיר. הבנתם? לא כל כך. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולם במהרה לאורו. ברוך אתה השם יוצר המאורות. החידוש הוא נזכה כולנו לאורו. אבל בשביל שכדי לזכות לאור צריך להיות גבוה מאוד, ואנחנו אנשים פשוטים. אבל כיוון שהאור יופיע בתוך הכלים, בכלים אנחנו יודעים לדבר, וכאשר תאיר האור החדש על ציון ויגלה בכל מילואו גם בתוך העולמות וכלים. איזה עולמות, איזה כלים? המדינה, הצבא, תצביעו שין, סתם, תצביעו כלים, כף, תצביעו כף. אז נזכה כולנו לאורו. גם המשיגים רק מצד העולמות והכלים, כי מכל מקום גם האור מצד הכלים יאיר באור בהיר. יש הכלים, יש האור. הכלים מסתירים את האור. אבל כשהאור יהיה חזק, הוא יאיר דרך הכלים.
אתה תשים פנס חזק בתוך הכוס, יראו מבחוץ. זה המאורות, אור שמאיר בכלים. זה עוד לא עכשיו, עכשיו זה טיפה. גם היום רואים אורות בכלים. זה לא תיקון הפרט. עוד פעם, זה האורות של העולמות. בשביל זה הגאולה. לא בשביל לפתור את הבעיות שלי, כי אין לי פרנסה וכי המשיח אולי תחנך את הבן שלי, הוא חצוף. ודאי זה חשוב מאוד, אבל לא על זה מדובר. זהו. למה הזכרתי את זה? כי הוא מדבר פה. הכלים, האור הפנימי והכלים. הנשמה עצמה מתעלה עם יחוקי הפסיכולוגיה מתגלים. נשמת הפרט. והצילות האלוקית היא ממעל לבריאה. אלא היא מתגלה בעולמות בריאה, יצירה, עשייה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז זה הבראשית. לא. מה זה הבראשית? הבראשית. זה הבראשית. רש"י, תרגום. בראשית ברא אלוקים, בחוכמתה ברא אלוקים. הראשית קדמה לבריאה. הראשית זה הצילות. חטא אפשר לכתוב, בוודאי בראשית ברא. זה לומר, ברא, אלוהים ברא, ברא אלוהים. קודם הוא ברא את הראשית. לא, הוא לא ברא. הציל את הראשית. מה זה ראשית? רש"י אומר, התורה, עם ישראל. טוב! למדנו קצת.